בוקר טוב, קבוצת אנטים היקרה, מכינים לכם עכשיו אימון, שאף אחד לא חלילה ינוח, הגענו למלחמה, אנחנו נשארים חזקים. מה אתם צריכים לאימון? 2 משקולות או 2 בקבוקי מים, 2 בקבוקים של מרחק כביסה, כל דבר שהוא מעל 1.5 קילו יכול לשרת את המטרה. מזרן וכיסא יוצאים לדרך. אז אנחנו ב8 תרגילים, כל תרגיל דקה, אנחנו חוזרים על זה 4 סבבים. חלק ב' תרגיל בטן, כל תרגיל דקה, יש לנו 4 תרגילים, חוזרים על זה פעמיים, 8 דקות עבודה. ויש לנו תרגילים של ידיים, תרגיל של כפיפת מרפקים, אנחנו נעשה 2 דקות מכל תרגיל, דקה ודקה, ותרגיל של פשיטת מרפק, גם פעמיים ברצף. חימום, ריצה קלה, מתחילים. 20 שניות של ריצה, להזיז את הידיים, עוד 10, 5, 4, 3, 2, 1, ישבנו נמוך על העקבים, כל העקב במשטח, במגע עם המשטח, עיסוק רחב, ראש זקוף, גב ישר, מעולה, עלינו למעלה, סיבובי ידיים לפנים, 10 סיבובים יפים, לפתוח טווחי תנועה, מצוין. חימום ראשון, 10 סקווטים, 5 פושאפ, פעמיים, סקווט, עלינו ירדנו, מעולה. עוד 2, פושאפ, 5, חזה נוגע עד למטה, הפליתי למעלה, פעם שנייה סקווטים מהצד, 10, מנסה להגיע עם הישבן מתחת לברכיים, פושאפ, 5, ישר את המרפקים עד הסוף, אנחנו יוצאים לסדרה של 8 תרגילים, כל תרגיל הולך להיות כדקה, 60 שניות עבודה, 10 שניות מנוחה כדי שנוכל להגיע מוכנים לתרגיל הבא. משקולות לא יורדות מהידיים, מתחילים תרגיל ראשון, תרגיל הסקווט, שמה לי את השעון, שעון הטבטה, תכף נשמע את השריקה, משקולות בידיים, לוחצת על סטארט, 3, 2, 1, משקולות פה ירדנו למטה לסקווט, נסו להגיע עם הישבן מתחת לברכיים, מחזיקה את המשקולות בצורה פעילה, לא מניחה אותם ככה, אלא שהידיים נושאות את המשקל, או שהמשקל עליי, לא להרחיק משקולות מהגוף, ירדתי עליתי, ראש עולה ראשון, לשמור על בטן הסופה כל הזמן, לעבוד בלי הפסקה, הרבה חזרות, משקל נמוך, ממשיכים, 60 שניות עבודה, מזכירה לכם, תרגיל ראשון בתוך 8, אפ, אנרגיות, להמשיך, לשמור על התנועה כל הזמן, לרדת עם הישבן נמוך, עוד 10 שניות, יופי, לעבוד, 3, 2, 1, לתרגיל הבא. אנחנו בתרגיל הבא, משקולות לצידי ידיים, תרגיל הלאנץ', רגל ימין נשלחת לאחור, 90 מעלות בברך הקדמית, עליתי למעלה חזרה, רגל שמאל יצא, 90 מעלות ברגל קדמית, עקב באוויר של הרגל האחורית, כתפיים מעל האגן. אם אני קצת מתכופפת קדימה, זאת לא טעות, תרגישו טיפה יותר את הישבן, יש. רגל לעבוד, להגיע עם הברך נמוך כמה שיותר לכיוון המזרן, כדי שיהיה לי טווח תנועה. מזכירה לכם, אנחנו משקלים נמוכים, אז כדאי לעבוד בטווחים מלאים, בשביל לנצל את כל סיב השריר. עלינו ירדנו, פעם ימין, פעם שמאל, ללא הפסקה. ממשיכים. 60 שניות עבודה.
ממשיכים לשמור כל הזמן על האגן יציב. 3, 2, 1, לתרגיל הבא. בתרגיל הלנצ'ים לאחור, במידה ויש לכם כאב ברך שאיננו מאפשר לכם לעשות את התרגיל בצורה מיטבית, אפשר לעשות את אחד מהדברים הבאים: או שנבצע לאנץ' באלכסון, בסדר? זה לימין, זה לשמאל. במידה וגם זה לא מאפשר לי, אני יכולה לנסות לשים את הרגל על הכיסא, אולי זה ישנה את הזווית של הברך, ולעשות מכרעים בהגבהה. יש ימין ושמאל, או שפשוט נעשה תרגיל אחר, נרים את העקבים מעלה ולמטה. כשאני מרימה את העקבים, אני לא נוגעת איתם במזרן, רק מעלה ומורידה, מרגישה את כל שריר התאומים, נמתח ומתכווץ. לתרגיל הבא, הרחקות כתפיים, ידיים ישרות, ידיים מגיעות עד לירך, ואני מיישרת את הידיים הצידה, מרפק ישר כל הזמן. במידה ואין לכם משקולות יד כמו שאני מחזיקה, שוב מזכירה לכם, בקבוקים של מים, 1.5 ליטר, או מרכך, כביסה, או כל דבר אחר שאתם יכולים לעלות על דעתכם, שהוא מספק אתכם מבחינת משקל. אם הצלחתם להשיג משקולות שהן יותר כבדות, אפשר גם לכפוף את המרפק במידה והמשקל יותר גבוה, ולעשות את התנועה בצורה הזאת. כף יד עולה הראשונה. רגיל המקורי. תנועה ישרה כמה שיותר, אמה רחוקה כמה שיותר מהגוף. ואפילו לשמור על הבטן אסופה. רק הידיים עולות יורדות. אני לא מבצעת שום תנועה של הגב התחתון, רק הידיים. אפ. עלינו ירדנו. 3, 2, 1, לתרגיל הבא. תרגיל הבא אנחנו בסומו סקווט. תרגיל הסומו סקווט זה אומר שהפיסוק הוא ברוחב הכתפיים, וירדתי בתנועה רחבה. אפשר לקחת את הגב מעט קדימה, אז תרגישו יותר את שריר הגלוץ, שריר הישבנים, אפשר לשלוח את הידיים קדימה. אפשר לעשות לא נעילה מלאה של הברכיים בגלל המשקל הנמוך, אז השריר יעבוד כל הזמן ללא הפסקה. מראה לכם את זה מהצד. פיסוק רחב מעבר לרוחב כתפיים או כתפיים, גב טיפה קדימה, ישבן עולה, ישבן יורד. אפשר מבלי ליישר את הברכיים עד הסוף, או עם אישור מלא. יש, יאללה עובדים. מבט רחוק, לקבץ ישבנים, לעבוד. מצוין, נסו להרגיש את המשיכה של הישבן בכל עלייה. מצוין, ממש תעבדו לתוך השריר חזק. עוד טיפה, 3, 2, 1, לתרגיל הבא. בתרגיל הבא אני עושה כפיפה של האגן, גב ישר לחלוטין, מחזיקה את המשקולות פה, גב כף היד לכיוון השמיים, ואני מורידה את הידיים לכיוון הברכיים. טעות נפוצה לגלגל את האגן קדימה, תראו מה קרה לי בגב, הוא התעקם לגמרי. מוציאה את האגן, מוציאה את החזה, ותנועה מלמעלה לכיוון הברכיים. אפשר לעבור גם הצידה, כדי להשיג עוד תנועה של הגב. מלמעלה למטה. מצוין. לשמור כל הזמן על הגב ישר. אנחנו בתרגיל שכמות, לשלוח את האגן לאחור, עצמות העסיסים מקבילות לכיוון הרצפה, גב ישר, חזה מקביל לכיוון המזרן. משכתי את המרפקים כמה שיותר קרוב לכיוון הגוף. מרפק נשלח למעלה וישר מרפק עד הסוף. טעות נפוצה לעשות את זה. החוצה מראה לכם, אני רוצה שהמרפקים יהיו כמה שיותר קרוב לגוף. והדגש הבא זה הגב כמה שיותר ארוך וישר. לא להכניס את האגן לבפנים, כי אני מקבלת גיבנת בגב, לשלוח את האגן החוצה ולפעול עם המרפקים לצידי הגוף. לעבוד, לקרב שכמות וליישר מרפק. מצוין. עוד טיפה. לעבוד. קדימה, נמשוך את הבקבוקים למעלה או את המשקולות, כל מה שיש לכם זה טוב לאימון.
בעיקר להפעיל את הגוף ואת השרירים. 3, 2, 1, לתרגיל הבא. אנחנו בתרגיל הבא, תרגיל הפוש-אפ, שכיבות צניחה למזרן. אז אני מחזיקה את הבטן כמה שיותר בפנים, סיבוב אגן לאחור ומורידה את המרפקים למטה, יישור מלא של המרפק, חזה נוגע עד למטה למזרן. לא לעשות לי תנועות קטנות, ממש טווח תנועה גדול, עולים יורדים. במידה ואתם לא מצליחים לעשות עם ברכיים למטה, אפשר להוריד ברכיים, לשמור על הגב ישר, לא לשלוח את הישבן לאחור, אלא לדחוף אותה קדימה ולהוריד את החזה עד למטה, עולים יורדים, לדחוף את המרפק עד הסוף, יישור מלא. מצוין. על הברכיים, מזכירה לכם, תנועה מלאה, טווח מלא, בטן הסופה. עוד 3, 2, 1, לתרגיל הבא. לתרגיל הבא, על הברכיים, משקולת ביד, לקחתי את הכתפיים לאחור, ועליתי, להוריד, אפ לעלות, שוב, רק כתפיים עוברות לאחור, להוריד, אפ לעלות לגובה כתפיים, כתפיים עברו לאחור, שימו לב שהישבן גבוה, אני לא מורידה את הישבן לעקבים, אלא הכתפיים עוברות לאחור, להתיישר, להוריד ידיים, אפ, ושוב, למשוך, לרדת, דאון משקולת, אפ משקולת, כתפיים לאחור, יופי 4 ראשי עובד וכתפיים. תנסו לרדת לטווח תנועה כמה שיותר עמוק, מי שיכול כמובן, כדי להרגיש את 4 ראשי. דן נוריד, אפ משקולת עלתה, כתפיים לאחור, ישבן מקובץ חזק. ידיים ישרות לפנים, מרפק ישר. 3, 2, 1, לתרגיל הבא. לתרגיל הבא, אנחנו נשכב על הגב, נרים את האגן למעלה, נחזיק את המשקולות בידיים, מרפקים ישרים, משקולות נוגעות עד למטה לרצפה, ואני מושכת בחזרה. תרגיל שמפעיל את הרחב הגבי, ואנחנו גם מפעילים את שריר הישבן ברגע שהרמנו את האגן למעלה, לכווץ ישבנים ולעבוד. יופי. מצוין. קדימה, להגיע במשקולת עד למטה ולחזור. לא לוותר, קדימה. ישבן מקובץ, לא לרדת עם האגן למטה, בטן הסופה. משקולות עד למטה, למשוך חזק. בשום אופן אין לי כפיפה במרפק. לאורך כל התרגיל, שימו לב שאתם לא עושים את זה. שלכם אפילו לא כפיפה קלה. מרפק ישר לחלוטין, גם בירידה וגם במשיכה למעלה. יופי, עובדים. 3, 2, 1, מעולה. אז אנחנו עוברים לתרגילי בטן. 4 תרגילים, כל תרגיל דקה, 4 דקות של עבודה. לקחנו משקולת אחת ביד, בואו נשים לנו את השיר, את התא, את ה-60 שניות, מזכירה לכם. 10 שניות תעשו לכם בין תרגיל לתרגיל. אז התרגיל הראשון, שכיבה על הגב, מחזיקים משקולת ביד, ניתקנו ראש ושכמות, רגליים עברו לאוויר. משקולת נכנסת מתחת לברך, ואני מציירת את הספרה 8 בין הברכיים. קדימה לעבוד, שכמות כל הזמן באוויר. קדימה לעבוד. יופי. מצוין. שימו לב שהשכמות גבוהות, שאתם לא פה למטה, אלא תפעילו את הבטן כמה שיותר. רגליים עובדות, לצייר את הספרה 8. קדימה. יופי, לאוויר. לאוויר, לאוויר. מצוין. לעבוד חזק לתוך הבטן. הראו לי רגל אחת עולה, רגל אחת יורדת. קצב. מעולה. טק, טק. קדימה, שכמות לא יורדות. עובדים חזק. לא לעצור. 60 שניות של עבודה. 3, 2, 1, לתרגיל הבא. נחזיק את המשקולת פה, ניישר את המרפקים ונעלה לסיט-אפ מלא. בסיט-אפ מלא אני מנתקת את כל הגב התחתון. קדימה, לעלות.
שימו לב שהרגליים לא זזות בעלייה. מה זה אומר? שאני לא עושה את זה ולא מיישרת רגליים, כי אחרת אני עובדת דרך הרגליים. אני רוצה לעבוד מהבטן. אני רואה את המשקולת כל הזמן בזווית העיניים. אולי יורדת. לרדת לאט בגב עגול, לגלגל ולעלות מהבטן. מצוין. אפ. בוקס בבטן, גב עגול. אפ למעלה ליישר. לדחוף. עקבים חזק לתוך הרצפה. אל תיתנו לרגליים לברוח. ככל שכפות רגליים יותר קרובות לישבן, ככה יותר קשה לעלות. ככל שהכפות רגליים יותר רחוקות, ככה יותר קל. 60 שניות של עבודה. לא לוותר. עוד אפ ודאון, גב עגול. אפ עלינו. 3, 2, 1. לתרגיל הבא. תרגיל הבא, תרגיל הראשן טוויסט. מחזיקה את המשקולות, לקחתי את הכתפיים לאחור, ואני נוגעת עם המשקולות מצד לצד. אפשר לנתק את הרגליים למעלה, כדי להוסיף עוד עבודה על תרגיל הבטן, תרגיל קור, לסובב את הכתפיים, מבט. למי שכואב מאוד הגב התחתון, שינסה לשבת טיפה יותר גבוה. במידה וזה לא עוזר, אנא רדו למטה, נסו תרגיל האלכסונים, תרגיל האופניים, נסו להביא את הכתף לכיוון הברך, ולא את המרפק לכיוון הברך. ממש לנסות להרים כמה שיותר את השכמה מהרצפה. הראשן טוויסט, התרגיל המקורי, מצד לצד, לנסות לגעת עם המשקולות עד למטה, לסובב, וטיפה קדימה. אם כואב הגב, אפשר להוריד רגליים, להתיישר. מזכירה לכם, צד לצד, עוד 4 שניות. 2, 1, לתרגיל הבא. לתרגיל הבא, אז אנחנו מחזיקים את המשקולת פה, רגליים, מורידים את הרגליים למטה, ידיים לצידי האוזניים, עולים יורדים. במידה וכואב לכם הגב, ניתן לשים את הידיים מתחת לישבן, ולהרים את הישבן מעלה למטה. אם עדיין כואב הגב, אפשר רק להרים את הרגליים למעלה, מבלי לשלוח את הרגליים למטה. מצוין. אם גם זה כואב לכם בגב, שימו ידיים מאחורי הראש, והרימו את השכמות למעלה. לתרגיל המקורי, משקולת לצידי הגוף, ורגליים עולות, רגליים יורדות. עוד 10 שניות. אפשר גם, אם המשקולת מכבידה עליכם, אפשר את זה, או לכפוף את הברכיים. 3, 2, 1. אנחנו בתרגיל של הדו ראשי של היד, כתיפות מרפקים, ליישר מרפק עד הסוף. הכתפיים לא זזות. במידה ויש לכם משקל יותר חזק בבית, כמובן נשתמש בו. אם זה נוזל כביסה, אפשר להחזיק אותו מהצד ולעשות תרגיל של פטישים, גם יעבוד לכם על הדו ראשי. אם יש לכם 2 בקבוקים, אז פה. אנחנו הולכים על הרבה חזרות, אנחנו נעבוד דקה שלמה, 10 מנוחה, ואז נחזור על זה פעם שנייה. אז כמה שיותר לעבוד. אפשר גם לעשות חצי תנועה, פשוט לפמפם כמה שיותר את השריר, לעבוד חזק לתוך הדו ראשי של היד. מצוין. שימו לב שהכתפיים לא מתכופפות, אני לא משתחווה, לגלגל כתפיים לאחור, ורק האמה עולה לכיוון הכתף, ליישר מרפק עד הסוף. בטן אסופה. עבדנו. יופי. מצוין. 10 שניות מנוחה וחוזרים על זה פעם נוספת. תרגיל של פשיטת מרפקים, ניקח את המשקולות, נצמיד כמה שיותר מרפקים לכיוון הרקות, ניישר את המרפק, נוריד את המשקולות לכיוון שקע, העורף, כמה שיותר, ליישר מרפק עד הסוף ולעבוד לתוך התרגיל. אני יכולה לעשות גם תנועה קטנה אם יש לי משקל שהוא קל יותר בשביל לעבוד יותר חזק, או במידה ואין לכם משקולות ואתם לא מרגישים את העומס, אז אני יכולה לשים את הידיים על הכיסא, להצמיד את הישבן ולכפוף מרפקים לאחור. כמה שיותר הישבן צמוד לכיסא, רגליים נשארות יותר קשה, ורגליים כפופות יותר קל. לעבוד באישור מלא של המרפק. אל תעשו את התרגיל הזה של הרמה של האגן
אנחנו עובדים אך ורק על ידי שיטה של המרפק. תרגיל המשקולות, מזכירה לכם, אנחנו פה, דקה שלמה של עבודה. קדימה עובדים. 3, 2, 1, בהצלחה. עוד דקה כזאת של תרגיל של פשיטת מרפקים, שיהיה לכם בהצלחה. אוהבים אתכם, קבוצת אנטים, אנחנו כל המאמנים שולחים לכם מפה כוחות, תהיו חזקים, כולנו חזקים, נעבור את זה ביחד.